אז מה קורה חברים, כאן דה סיינטיסט, פיסטו חדש, והיום אנחנו בפרק 14 של הסוד המוגרל. אז חברים, מי שלא מכיר את הסדרה, אני הולך לסובב את הגלגל הזה שאתם רואים עכשיו על המסך. מהגלגל הזה הולך לצאת יסוד, ואת היסוד הזה אני צריך להסביר לכם הצופים בבית לגביו. אז חברים, בואו נתחיל. טופים בבקשה. והיסוד הוא... קליפורניום! אז חברים, בסטור הזה אני הולך להסביר לכם בנוגע לסוד קליפורניום. אינטרו ומתחילים. אז חברים, מה זה קליפורניום? קליפורניום הוא היסוד ה-98 בטבלה המחזורית. סמלו הכימי הוא CF וחלק משפחת האקטינידים. פעם שלישית גלידה, אה? לקליפורניום צבע כסוף. הוא מכיל תכונות רדיואקטיביות, הוא יסוד מתכתי, ומצב ספירתו בטמפרטורת החדר הוא מוצק. הקליפורניום הוא היסוד הטרנס-אורני השישי. היסוד זוהה במאה ה-20 בשנת 1950 על ידי המדענים סטנלי תומסון, קנט סטריט, אלברט גרסב וגלן סיבורג. הקליפורניום נוצר כאשר הפציצו איזוטופ קיריום, ליתר דיוק איזוטופ קיריום 242 בקרינת אלפא במאיץ חלקיקים בסוג ציקלוטרון. מי שלא יודע, ציקלוטרון הוא סוג של מאיץ חלקיקים אשר משתמש בשדות מגנטיים כדי לגרום לחלקיקים לנוע במעגלים. ומכך נוצר אטומי איזוטופ קליפורניום. ליתר דיוק, איזוטופי קליפורניום 245. גילוי הקליפורניום פורסם ב-1 במאי בשנת 1950. היסוד קליפורניום נקרא על שמו של אוניברסיטת קליפורניה בברקלי. אחד מהאיזוטופים של הקליפורניום, ליתר דיוק קליפורניום 252, הוא מקור נויטרונים חזק, ומיקרוגרם אחד שלו יכול לייצר כ-170 מיליון נויטרונים בדקה. משתמשים בתכונה זו בעיקר בשביל זיהוי כסף וזהב במכרות, ובנוסף לשימוש איתור בארות נפט ומים. לקליפורניום יש מספר רב של איזוטופים שהאחד ששורד הכי הרבה זמן הוא איזוטופ קליפורניום 248, שהוא בערך 333 ימים ו-5 שעות, והמהיר ביותר הוא 45 מיקרו שניות עם שארית של 5 ננו-שניות. ועכשיו, כמו בכל פרק, ביקורת ספר, והפעם שורדים על מאדים. הספר מספר על חברות ילדים אשר משתגרת לחלל על ידי איגוד החלל הבינלאומית. שם הילדים הולכים ללמוד ולחיות על מאדים במהלך ובמהלך חייהם, על מאדים קורים דברים רעים שבסוף גם מובילה לבנדגן גדול בתוך המקור מחייה של האנשים עצמם. בגלל שכל המבוגרים הלכו, וכן, 4 ילדים מתוך קבוצות הילדים שהשתגרו לחלל יוצאים במסע בשביל למצוא את המבוגרים כדי שיחזרו לשם ושיפתרו את הבלגן, אבל הכל מסתבך ונוצר מתח, אקשן ורומנטיקה. הספר הדעתי הוא ספר ממש טוב וממש קריאה. באמת חברים, קראו את הספר הזה, אני קראתי אותו, הוא ספר די טוב. אז חברים, מקווה שנהייתם, אז חוטף בשר בלייק, חוטף פעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי!